שמי תמיר שמר, אני היום יזם ובעלים של כמה חברות בתחום המימון והמשכנתאות. בשנים האחרונות עזרתי להרבה אנשים או להקים או להכפיל, לשלש ולרבע את ההכנסה שלהם בתחום המשכנתאות, להגדיל רווחיות, בגדול מלמעלה, שיטה לשיווק, שיטה למחירות, שיטה לגיוס עובדים, שיטה לניהול עובדים, שיטה למערכות שמייעלות זמן, קשרים מול גופי מימון, כל דבר קטן זה עכשיו יכול לאשר עסקה, להכניס עוד כסף, איך לתמחר לקוחות, איך לשלוח להם חוזה ידידותי. יש פה מעטפת של עסק מצליח, ואני תמיד נותן דוגמה בין עורך דין שעושה 20,000 שקל בחודש לעורך דין שעושה 400,000 שקל בחודש. זה לא בהכרח שהעורך דין שעושה 400,000 שקל הוא עורך דין יותר טוב, אלא הוא יודע את העסק, איך לבנות סיסטם שמייצר עסקאות, ויכול להיות שהעורך דין השני הוא גם יותר טוב ממנו. פה בעצם אני נכנס לתמונה, אני צריך בן אדם שיודע אשראי, ואם הוא לא יודע אז אנחנו יכולים לתת לו, יש לנו קורסים של אשראי, של מחירות, מאמן מחירות AI כל היום שמלווה את הבן אדם. אני בעצם נותן לבן אדם את כל המעטפת מאלף עד תף, ומלווה אותו, יש סמנכ"ל או סמנכ"לית שצמודה לבן אדם שמלווה אותו ביום יום, שיחות, פגישות, הכל, את המתכון ולפי שלבים. יעד ראשון אנחנו מגיעים מבן אדם עד 70,000 שקל, יעד שני מ-70 עד 210,000 שקל מחזור בעסק בחודש פלוס מע"מ, מה שאתם שומעים. יעד שלישי 630,000 שקל, אנחנו מלווים את הבן אדם לפי קצב גדילה שלו. אנחנו לא לוקחים כל בן אדם, אנחנו לוקחים רק בן אדם באמת שאנחנו רואים איתו ערכים משותפים, פוטנציאל משותף, זה שותף. למה אני קורא לזה שותף? כי אנחנו עובדים על 100% בסיס הצלחה. בן אדם שלא הצלחנו להביא אותו, אנחנו לא מרוויחים מזה, אנחנו מרוויחים רק מההצלחות שלנו. ובגלל זה אנחנו בוחרים בקפידה אנשים שאנחנו יכולים באמת ללכת איתם דרך, לא לשנה, שנתיים, אלא לבנות איתם עסק יציב לעשור קדימה, עסק מצליח בתחום המימון והמשכנתאות, וביחד ההצלחה שלכם תהיה ההצלחה שלנו. אז אני לא יכול להראות פה בסרטון, אבל אם זה הייתי יכול להראות, איך אני הבאתי חברה ש50,000 שקל, 550,000 שקל מחזור בחודש, איך הבאתי עוד בן אדם שלא הכניס שקל להיום עסק של 200,000 שקל, מישהי שהיום מכניסה מעל 200,000 שקל בחודש, וזה מה שאנחנו עושים גם בעסקים שלי היום שאני 100% בהם, יש לי כמה עסקים בתחום המשכנתאות והמימון, וגם בעסקים שעזרתי לאנשים בעצם להקים ולפתח. תחום המימון זה עולם רחב, יש משכנתאות למסורבים בבנקים, הלוואות לכל מטרה, משכנתאות לתקינים מחזורים, רכישות, משכנתאות הפוכות. עם כל אחד ואחד אני בעצם מתאים לו חליפה שמותאמת אישית לפי היתרונות ולפי החסרונות שלו, ואני בונה לו חליפה איך לבנות סיסטם ומערך ועסק מצליח. בהתחלה זה מתחיל ממנו לבד, לאט לאט גודלים לעוד בן אדם שהוא מתפעל, איך מביאים את המתפעל הנכון, איך מכשירים אותו, איך מביאים בן אדם שהוא יהיה איתנו גם אם הוא עצמאי, ובעצם לא צריך לממן את השכר שלו, שזה אתם לא תצטרכו לממן, ואיך הוא לא פוזל לצדדים, ואיך הוא נשאר לאורך שנים קדימה, ומה המודל תמריצים, ומה אחוזי עבודה. אני לא יוכל בסרטון של דקה, וגם לא בפגישה של 3 שעות, להסביר את כל הדברים שאני הולך לתת. יש דברים שהם במהלך הזמן, אני מנסה לתת לכם כרגע את ההמחשה של מה שהולך לקרות. אז אני עובר איתכם בקצרה על המצגת. קודם כל, זה לא איזה ייעוץ עסקי, זה שותף אסטרטגי שמעביר לכם שיטות ומלווה אתכם שאתם מבצעים את השיטות האלה. דבר שני, זה לא ניסוי בטעייה, יש פה הצלחה מוכחת. אני לפני עשור וגם היום, ואני יודע להקים חברות גדולות, קטנות, רווחיות, לעלות אחוז הרווחיות בחברה, דברים שעשיתי בפועל. אז אתם לא נכנסים פה לאיזה ניסוי וטעייה, אתם נכנסים פה לשיטה מוכחת. כמו שהייתי לצורך הדוגמה, אני אוהב לתת את הדוגמה על רמי לוי. אם אני פותח סופר עם רמי לוי שיש לו איזה 200 סופרים, סביר להניח שה-201 גם יצליח. אני לא מפחד לסכן את ה-10 מיליון שקל שלי לפתוח סופר עם רמי לוי. בסופרים אני לא מבין, רק בתחום המחירות והשיווק והמימון והנותני שירות, אבל זה דוגמה למה ניסיון מונע ממכם שנים של כישלונות ושל הפסדים, והיום אני יודע לקחת עסק בתחום המשכנתאות, עסק מצליח שעושה 200-300 אלף שקל, ולקחת אותו ל-600 אלף שקל. אני מביא לו כלים, מערכות, שיטות, אני מביא לו נקודות שפתאום הוא אומר תובנה, ואני מלווה אותו איך ליישם את זה בפועל. וזה מה שאני עושה היום ביום יום. קבוצת TSM, כמו שאמרתי לכם, מחזיקה היום בכמה חברות ועסקים בתחום המימון, חלק בבעלותנו ב100% וחלק באמת אנחנו באמת שותפים, אנשים שהבאנו אותם להצלחה ואז לקחנו חלק קטן במחזור.
רוב בעלי המקצוע, אנשים שיודעים שהם חושבים שהם יודעים לעשות שיווק, ואז חושבים שהקמפיינר לא טוב, וחושבים שהם יודעים למכור, ואז אתה נותן להם איזה מצגת שהם שולחים ללקוח, ואיזה תהליך שהלקוח עובר בוואטסאפ. אנחנו הרבה מאוד עובדים על טכנולוגיה, הרבה מאוד עובדים על AI, אנחנו יודעים לייצר מהלידים שאתם משקיעים כל הזמן, החזר השקעה ללידים, ששיווק בתחום הזה זה המון המון כסף. יש פה עוד המון דברים שיהיה לי קשה להעביר בסרטון של 5-10 דקות, אבל תנסו להבין רגע את כל אחוזי הרווח ואת כל הדברים ואת כל הכלים שאנחנו יכולים להעביר לכם, ולהבין אם עדיף להיות 100% ב-X או 80% או 90% ב-10X. מה עדיף לכם בפועל שישאר לכם כל סוף חודש ביד, וזה גם הביטחון, זה גם הליווי, זה גם ההצלחה, השגשוג, יש פה הרבה יותר מעבר לכסף. ערכי ליבה שלנו, אנחנו עושים עסקה שתהיה הכי טובה ללקוח קצה, לא לכם, ללקוח קצה שמקבל את המשכנתה. זה משהו שהוא חשוב, להביא לבן אדם את המשכנתה ואת המימון הכי טוב והכי אטרקטיבי לו, ואם זה לא נכון לו, לא להתקדם איתו לעסקה. שהשם שלכם ילך לפניכם, ואיך באמת גם הלקוחות כבר שיצרתם, איך לייצר מהם עוד לקוחות ועוד סרטון ממליצים ולהביא אותם לעסקאות נוספות בעתיד, איך לייצר פה בערך מערכת שרוב העבודה גם טכנולוגיה תעשה, ואז בעצם אם אנחנו יודעים שטכנולוגיה עושה, אנחנו יכולים בעצם בפחות זמן לעשות הרבה יותר דברים. המטרה שלנו בקבוצת TSM זה לא ללמד אנשים להיות יועצי משכנתאות, זה לדעת להבין איך עסק באמת עובד ואיך מביאים את כל הסיסטם הזה, משיווק, איך ממקדים את השיווק, איך מחממים את הלקוח בדרך, איך סוגרים אותו, איך אחרי סגירה גורמים לעסקה לצאת לפועל, איך מגדילים אחוזי סגירה, איך מחזירים החזר השקעה, איך מגייסים עובדים נכונים ומכשירים אותם. יש פה עולם שלם שבעצם זה מה שאנחנו בעצם בצעד צעד, כל אחד לפי המדרגה שלו, מדרגה של עד 70,000, אחרי זה עד 210,000 בחודש, מחזור לפני מע"מ. אז אנחנו בעצם בונים פה שיטה, מתכון עם הרבה שיטות, ולכל שיטה שאנחנו הולכים להעביר לכם, יש גם level מסוים, ואנחנו הולכים ללוות אתכם שאתם עושים את זה צעד בצעד, ובעצם כל מה שאמרתי לכם, אנחנו לא מבקשים על זה כסף, אנחנו עובדים על 100% בסיס הצלחה. זאת אומרת, אני כל כך בטוח במה שאנחנו עושים, שאני יודע להביא חברה של 200,000 מחזור ל-600,000 מחזור, אני כל כך בטוח במה שאני עושה, שאני מוכן לעבוד על בסיס הצלחה, ואם היא לא מגיעה, כל מה שעבדתי, אני והסמנכ"לי והיועצים והמערכות וההקמות, ויש פה הקמה מטורפת שאנחנו נכנסים לחברה, ללא עלות. אנחנו עובדים על בסיס הצלחה. טוב, אז איך הדברים עובדים? באמת, קודם כל אתם מקבלים גישה לפורטל של קבוצת TSM, שבפורטל יש גם אקדמיה לימוד וחידוד, גם למי שיודע, שנותן לו קשרים מול גופי מימון, עוד אפשרויות אשראי כמו סולו, כמו יזמים וקבלנים, עוד ידע במשכנתאות, מי שיש לו לא חייב לעבור אותו, מי שצריך, אם תצטרכו, אם העובד שלכם יצטרך חידוד, אז הוא ייכנס לפורטל והוא ילמד, וזה לא רק חומר למידה, זה גם מעשי, מבחנים עם תרגול ודברים כאלה. יש במחירות, על שיטות מחירות, על דרך מחירה, ממש גם יש עוד מאמן מחירות ששומע את השיחות, שנותן סוף יום סיכום, הוא שולח לכם את הסיכום, וגם תוכלו להיכנס פעם בשבוע ולראות את ההתקדמות, הקצב שיפור של המחירות. יש אין ספור דברים מבחינת מערכות, אפיון של בוט בוואטסאפ ששואל את הלקוח שאלות, מוציא איתו מסמכים עוד לפני שדיברתם איתו, גם אם לקוח ישיר ב-5 לפנות בוקר פרטי, מוציא איתו מסמכים, קובע איתו כבר פגישה לכם או לאיש מחירות שלכם ביומן, ובעצם מליד שהיה ליד שיכול בבוקר היה להגיד אני לא יודע, אני כבר לא פניתי, וכאילו הוא ליד קר, ולידים זה היום בתחום הזה מאוד מאוד יקרים, לליד שהוא כבר מגיע 80% סגור, שהוא ראה סרטונים ממליצים, שהוא ראה מצגת, שהוא עבר פה איזה תהליך, אחרי שגם בשיווק מיקדנו ודייקנו ושיפרנו וייעלנו. ואני אגיד לכם סוד, רוב בעלי העסקים בתחום המשכנתאות חושבים שהבעיה שלהם היא לידים, של מה שנתתי עכשיו את הפתרון לאיך עושים את זה, אבל הטעות הגדולה זה לחשוב את זה, זה האתגר הראשון לפני שמגיעים לאתגר השני. אחרי זה יש איך לייצר באמת שאתם גדלים, אתם רואים שיש עוד אתגרים. ופה אנחנו בעצם נותנים לכם, אנחנו פותחים את הסכר ונותנים למים לזרום ומביאים אתכם ליעד הבא. אנחנו יודעים כל פעם לגעת מה הדבר הבא שאם פותרים אותו, מביא אותנו ליעד הבא. אז אני שוב אומר, מי שחשב לעצמו שלידים אם יהיה לו, הוא ידע לסגור, הוא ידע לעשות כסף, הוא יגיע ללימיט מסוים והלימיט הזה לא בשמיים.
ואז הוא יראה שלאתגר הבא שלו הוא מתקשה, ופה אנחנו באים ועוברים איתכם את האתגר ואת האתגר והאתגר, כי הכל, אנחנו לא עוברים על סמך ניסוי וטעייה, אנחנו עוברים על סמך ניסיון שיש לנו, אנחנו פשוט עושים העתק הדבק למתכון ולשיטות, ומנחילים את זה אצלכם, וזה הרבה יותר ייראה לכם קל, זה הכל ירוץ טיק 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 אל עבר המטרה שלנו הבאה. עוד אתגר מאוד מאוד גדול בתחום הזה, אני לא יודע באיזה מקום אתם נמצאים, אבל אחרי שעוברים את האתגר של השיווק וגדלים, ואחרי שמביאים מערכות שמייעלות את כל כוח האדם, אם זה אתם ואם יש לכם עוד כוח אדם, מייעלים אותו, ואז אפשר לייצר פי 2 עם השיווק ועם המערכות, זה כבר הופך את העסק לפי 3. אבל אחרי זה שרוצים לגדול ולהביא באמת יועץ איכותי, אם זה מישהו שיתפעל או יסגור עסקאות, אז מאוד מאוד קשה להביא אנשים בתחום שהם נכונים ומדויקים לעסק, שהם יעבדו לאורך שנים, כי אם כל 3 חודשים מחליפים עובד זה גוזל ממכם זמן ואנרגיה, ובסופו של דבר זה מעייף ולא משתלם, ואיך גורמים לו באמת להיות איתכם ב100% ולהתקדם צעד צעד איתכם לעבר למטרה ולרתום אותו, אם זה במודל, אם זה בשיטה, אם זה לגייס את הבן אדם הנכון, אם זה להכשיר אותו בצורה הנכונה, אם זה לתת לו את המודל תמריצים שיגרום לו בין אם הוא שכיר ובין אם עצמאי לעבוד 100% רק איתכם עד השעות הקטנות של הלילה, שירצה ביחד איתכם את החזון שלכם, וזה גם תורה בפני עצמה שאתם מקבלים אותה as is, זה משהו שלמדנו באורך עשור אחורה ואתם מקבלים את זה מהיום הראשון. כל מה שאני אומר, גם אני פה איתכם בתמונה וגם יש סמנכ"ל או סמנכ"לית שמלווה אתכם ביום יום ברמה שבועית, חודשית, יומית, הכל בשביל שהדבר הזה יקרה בדיוק לפי הדיוק הנכון, לפי הצמיחה הנכונה. עוד דבר שחשוב שתבינו, אנחנו נכנסים שותפים במחזור, אבל אנחנו לא מתמקדים רק במחזור של העסק, אנחנו מתמקדים בעיקר ברווחיות של העסק. ולצורך הדוגמה, אם אנחנו מייעלים את הכוח אדם פי 2 ואת השיווק פי 2, אנחנו כבר מעלים את הרווחיות של העסק בכמה מונים, כל דבר ודבר שדיברתי עליו בסרטון הזה, אם זה כוח אדם שלא מתחלף, אם זה שיווק, אם זה מערכות, אם זה החזר השקעה, לידים שלא נסגרו, אפשר למכור אותם. כל דבר ודבר מעלה את הרווחיות של העסק, ורווחיות זה מה שנשאר לכם בכיס סוף חודש. אז אם הדברים האלה נראים לכם שאתם יכולים להתאים לקבוצת TSM, וקבוצת TSM יכולה להתאים לכם לפתח ולהגדיל את העסק שלכם, אנחנו נעבור עכשיו לשלב הבא, ובמידת ההיתכנות אנחנו גם נקדם בגישה, ואחרי זה נראה אם יש התאמה משותפת. כמו שאמרתי לכם, אנחנו באמת מסננים ולוקחים רק את מי שאנחנו רואים איתו הצלחה משותפת, אז הסינון הבא יהיה כבר בשיחה טלפונית או בפגישה פרונטלית. שמחתי שראיתם את הסרטון עד הסוף, אני תמיר שמר.